אני תמר, וזה הסרטון לכבוד יום המעשים הטובים 2017. מה זאת אומרת מעשה טוב? לעשות מעשה טוב בשבילי זה להכין קפה טוב על הבוקר לסבתא. מעשה שמאוד מאוד משמח מישהו אחר. מעשה טוב זה לוותר לחבר. בשבילי מעשה טוב זה כל מה שאתה עושה בשביל מישהו אחר מבלי לצפות לתמורה. נגיד לבקר חבר חולה, או אפילו להתנדב בעמותה כלשהי. אני לא יכולה לעשות מעשה טוב. את כן. רציני כאילו, מה כבר אני יכולה לעשות? יש מלא אפשרויות. נגיד לעודד חבר שזה לא היום הכי טוב שלו היום, או אם מישהו צריך עזרה פשוט לעזור מכל הלב. יודעת מה, אני אלך למצוא לי איזה מעשה טוב לעשות. ביי יוש. ביי. ואתם? בטוח שגם את וגם אתה יכולים למצוא מעשה טוב לעשות, בייחוד לפני יום המעשים הטובים. אני הולכת להצטרף אליה ואנחנו נתראה כבר בסרטון הבא. ביי.